בו בקאמה דף מ"א אומרת המשנה שור שנגח את האדם ומת אם השור הזה מועד אז הבעלים שלו משלם כופר וטעם פטור מן הכופר וזה וזה היינו גם טעם וגם מועד חייבים איתה כי הפסוק הכל יסקל השור כתוב בטעם וכן בבן וכן בבת <coughs> כך אם הוא הרג בן קטן או תינוקת קטנה גם חייב סקילה וכופר. עבד דהמה, נגח עבד דהמה, נותן שלושים סלעים, בין שהוא היינו העבד הזה יפה מאה מנה, ובין שאינו יפה לעדינר אחד, תמיד הוא צריך לשלם שלושים סלעים. שאומרת הגמרא, וכי מאחר דמיתם קטלינן ליהם, אם אתה אומר שכבר כשתם נגח אדם, הורגים אותו. אז מועד איך היא משכחת לה? איך, איך קרה שיש לפנינו שור מועד שעוד לא הרגו אותו? אמר רבא, אוכל במעסקינה כגון שעמדו לשלושה בני אדם. ראו שהוא רץ אחרי שלושה אנשים זה אחר זה, ואם אם, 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 הם לא היו בורחים הוא היה הורג אותם. רבא שיאמר אובדן עליו כלום, זה לא הופך אותו להיות מועד. אלא אוכל במעסקינה כגון שסיכן לשלושה בני אדם, הוא פצע קשה בן אדם אחד. אחר כך בן אדם שני, ואחר כך בן אדם שלישי, ואז כולם מתו. שאז הוא נהיה מועד. רבי זביד אמר, כגון שהרג שלושה בהמות. אז אנחנו שואלים, אז מה? הוא מועד לבהמה ומועד לאדם? אלא אמר רבי שימי, כגון שהרג שלושה עובדי כוכבים. אז גם על זה הגמרא שואלת, הוא מועד לעובדי כוכבים מה ומועד לישראל? אלא אמר רבי שמע בן לקיש, כגון שהרג שלושה בני אדם טרפה. שאז אין לזה חיוב מיתה. שאתם מועד לטריפה ומועד לשלם. אלא אמר אף פופד דקטל, העמידו אותו בדין והרק לאגמה ברח אי אפשר היה להרוג אותו. ושוב פעם, קטל והרק לאגמא. אמר חברי חבר לאבי, כי אמר, כגון שהוא זמור זוממי זוממי. ובתחילה באו שני עדים שהוא נגח. אחר כך באו עדים ואמרו, לא. הזימו את העדים הראשונים. שוב פעם באו כת שנייה ואמרו שהוא נגח פעם שנייה וגם אותם הזימו ואז באה כת שלישית שהעידה שון נגח ובאו אותם עדים להגיד שגם הם עדים זוממים ואז באה כת אחרת והזימה אותם שאתה מראה ניחל ליהודה טורה בעינן שפיר בבת אחת פתאום התברר לבעל הבית הזה שהשור שלו מועט אלאי היא ליהודי גברא בעינן, אם צריכים יהוד שהבעל הבית ידע שלוש פעמים אחד אחרי השני, אז צריכים שזה ייבדל לו בנפרד. אז מימר אמר לאלוהיו ידענה, העדים שאמרו שהעדים הראשונים זוממים הטעו אותי ולא ידעתי שהשור שלי נוגח. עונה הגמרא כגון דאמרי אלה העדים האחרונים, כל היימא דקתים תורי כל פעם שהשור שלו הרג, גבי אביקאי, אז הוא בעצמו ראה, הוא לא יכול להגיד שהוא לא ידע. רבי הנה אמר תירוץ אחר, ומכירים את בעל השור, ואין מכירים את השור. ואז הם העידו בו. אמר זר שהם העידו בו, מה היה ולילה מאבד? שום דאמר אליה, תורה נקחה, נעית לך בבקרך, היא באה אליך לניטורי כולם ככה, ואז בפעם השלישית התברר שזה אותו השור שהוא כבר נגח כל הפעמים הקודמות, אז הוא מועד, ועכשיו ישלם גם כופר. זה וזה חייבים איתה. תונו רבו ממש מה שנאמר שקול יסקה לשור. איני יודע שנבלה היא ונבלה אסורה באכילה. אז מה התורה ממשיכה אחר כך ואומרת מה תמוד לומר לא יאכל את בשרו. מגיד לך הכתוב, שאם שחתו לאחר שנגמר דינו אסור באכילה. וזה הכוונה שקול יסקה לשור. ואם הוא לא נסקל אלא הוא שחט אותו לא יאכל את בשרו. אין לי אלא באכילה בעל העם עיניין שהוא גם אסור תמוד לומר הוא בעל השור נקי. איך שומעים מכאן, מה אם אשמה שמעון בן זומא אומר, כאדם האדם שעוד לא אומר לחברו יצפלוני נקי מן החסר, ואין לו בהם הנאה של כלום. אז למדנו ששור שנגמר דינו נסקילה אם הוא נשחט, אסור בהנאה. שיותר מראה ממאי. ממאי דלא יאכל את בשרו, לאי חידש חטאו אחר שנגמר דינו שאסור באכילה? אולי לא. האמת, איך חידש חטאו לאחר שנגמר דינו שארי בהכילה הוא. כיוון שהוא נשחט כדת וכדין. ואי לא יאכל את בשרו, למה, מה זה בא ללמד? ליחד עסק למיסקר. אז נשאל, אני כבר יודע שזה אסור, כן? זה בא ללמד, שזה אסור גם בהנאה. וכך יהיה הפירוש בפסוק, סקול יסקל השור. ואחרי שהשור נסקל, לא יאכל את בשרו, אסור ליהנות מהבשר שלו. ומה נעשה עם הפסוק? הוא בא לשור נקי, נדרוש דרשות אחרות, כפי שנראה בהמשך. לדמי ולדות. או לחצי כופר. ומי אמר שלא יאכל זה משמעות שגם אסור ליהנות? רבב אהודה, מה רבב אהוב, מה רב לא זור. כל מקום שנאמר לא יאכל, לא תאכל, לא תאכלו. אז מה המסר הוא? אחד איסור אכילה ואחד איסור הנאה במשמע. עד שהתורה תתיר הנאה, עד שיפרט לך, כתוב כדרך שפירט לך בנבלה, שכתוב שם, לגר אשר בשעריך תתנה עיניו אכלה, או מכור לנוכרי. שהתורה התירה לגר בנתינה ולעכום במכירה, מה אתה שומע מכאן? שסתם איפה שהיא לא התירה, אם כתוב לא יאכל, זה כולל גם איסור הנאה, אז אולי לא יאכל את בשרו שכתוב פה, זה בא לומר שהבשר אסור בהנאה. אמרה אנמי ליכד עיני אף כלי איסור אכילה ואיסור הנאה. מקרא מי לא יאכל. אם התורה באה ללמד גם איסור אכילה וגם איסור הנאה, היא יכולה לכתוב בלשון אכילה וזה כולל איסור הנאה. אבל אחר דאיסור אכילה מסקו לסכן נפקא. והתורה באה ללמד אותנו רק איסור הנאה. עיסק לדעת החי לא יאכל את בשרו איסור הנאה הוא? אז נכתוב החמונה לא יהנה. למה זה צריך להיות כתוב בלשון אכילה? והנה גם אם נסכים איתך שאפשר להגיד לא יאכל לבכוונה לאיסור הנאה, תהיה שאלה אחרת. היא נמה לא יאכל, הבנו למה צריך לכתוב. אבל את בשרו למה לי זה ודאי מיותר. אלא זה מה זה בא ללמד, דאף אגב דאב דכאין בשר, איך דשכתה, אסור. אז בעצם למדנו שמי שישחוט שור, שנגמר דינו בסקילה, השור אסור. מה תקיף מר זוטרן. אין מה נמי ליכד לבדק צור, שהוא שחט על ידי אבן ושחט בו, שעה זה צורת שחיטה דאב דכאין סקילה, אז הבשר אסור בענר. אבל איך דשכתה בסכין לא. אז היא אומרת, מאיפה הבאת את החינוך הזה? אמרי אתו סכין כתיבי באורייתא, כתוב בפסוק שצריכים לשחוט עם סכין. אין הבדל בהלכות שחיטה בין סכין לצור ועותנן, השוחט במגל יד בצור ובקנה שחיטתו כשרה. אומרת הגמרא, ואשתא דנפקא לאיסור אכילה ואיסור הנאה, מזה שכתוב לא יאכל את בשרו. אז כבר למדנו שאסור ליהנות מהבשר של השור. אז בעל השור נקי, למה לי? עונה הגמרא זה בא ללמד שגם אסור ליהנות מהאור להנאת אורו. אסרק אלת בשרו הוא דאסור בהנאה אבל אורו נשטר היא בהנאה. קומא שמנן בעל השור נקי. עכשיו תמר אולן אך טענה היא שנראה אותם לקמאן דמאפקי לילאי, אלאי בעל השור נקי לדרשי אחרינה, כדי בנא למי מרקמון. אז הנאת אורו מינן להור שאסור האור שאסור בהנאה. עונה הגמרא נפקי להור מהפסוק עט. <עוד> מעט <עוד> בשרו. עת הטפל בבשרו, מייניהו אורו. והייתנא שלמד את זה מבעל השור נקי. למה הוא לא רצה ללמוד את זה מהעת? עת לא דריש, כדי לתניא שמעון לעמסוני ואמר לה נחמיה עם עמסוני הדורש בהתחלה כל עתים שבתורה. כיוון שהגיע לית השם ולוקח עתירה, לא היה לו מה לרבות, אז הוא פירש. אמרו לו תלמידיו, רבי, כל עתים שדרשת, מה תהיה עליהם? אמר להם, כשקיבלתי שכר על הדרישה, כך קיבלתי שכר על הפרישה. אז אם כן, הוא התנא שלא דורש את בשרו. עד שברבי עקיבא ולימד, את השם אלוקיך תיראה, לרבות תלמידי חכמים. אותו אומר שמדובר כאן ברבו מובהק, שעליו נאמר מורה רבך כרבו שמיים, או ברב מופלג דא וכין רבו. עד כאן דף נמלף.